מוזמנים להתחיל. אני בינתיים, דני, הכנסתי אנשים, כי עשית אותי קו-הוסט, אז לא יכולתי לראות אנשים שמחכים בחדר המתנה, אבל יש שלושה שמחכים, אז זה עליך. על הכיפק, על הכיפק. תודה רבה, אני מאוד שמחה להתארח בחדרים כפי שכבר עשיתי, והיום אני שמחה במיוחד, כי אני מארחת פה חבר מאוד יקר, ואמן מאוד מעניין, שאני מאוד מעריכה ועוקבת בעניין רב אחרי העבודה שלו, סשה פליט. בגלל שהיה לי קצת אתגר עם נושא הרצאה, בגלל שאני יותר מתעניינת בהיבטים סוציולוגיים, גם של אומנות, לא באסתטיקה. וככה יחד עם סשה, בנוכחות של סשה, תאפשר לי להתחיל מצילום, כפי שהוא התחיל כאיזשהו חידוש טכנולוגי. אחר כך התפתח למלאכה, בהדרגה אנשים גילו שזה בעצם מדיום חדש של אומנות. אני בעצם אתמקד בהיבטים יותר סוציולוגיים של צילום כמלאכה, והתחיל לשאול שאלות על מתי הצילום הופך לאומנות. ובשלב השני, שהוא יהיה יותר קצר, של ההרצאה, אנחנו נעבור לעבודות של סשה, שזה מאוד רחוק מרוסיה הצארית, כי סשה מצלם כאן ועכשיו, אבל אני אשמח אם הוא ידון בשאלות שאני אעלה דרך הדיון בצלמים יהודים במאה ה-19, שהוא ידון בזה דרך ההיבט של מלאכה של צלם עצמו. אז אני אתחיל את השיתוף שלי, ואני בעצם אתחיל מאיזשהו מבוא היסטורי. בשנת 1839 בצרפת מפרסמים את הטכנולוגיה של צילום על דגרותיק, על ידי דגר. זה אחד הצילומים הראשונים שנעשו בהיסטוריה של אנושות, הוא נעשה שנתיים קודם לפרסום, ב-1837, ובאותה תקופה הטכנולוגיה הייתה כל כך בחיתוליה, שכדי לצלם את התמונה הסטטית הזאת, היו צריכים להחזיק חשיפה של 30 דקות, זאת אומרת, כדי שהאור ייכנס לעדשה. אז ב-1837 צולם הצילום הזה, ב-1839 דגר מפרסם את הטכנולוגיה, וכבר כעבור שנה, ב-1840, מתחילים להיפתח סטודיואים לצילום. ומהר מאוד אנשים מזהים את האפשרות לקומרציאליזציה, למסחור של ההמצאה הזאת. הסטודיואים נפתחים גם בארצות הברית, בפריז כבר ב-1841 פועלים יותר מ10 סטודיו שאנחנו יודעים עליהם, וכנראה יש יותר. וגם רוסיה הצארית לא כל כך מסתרחת בסוף. ב-1840, שזה בעצם השנה בלבד לאחר פרסום הפטנט, כבר נפתח סטודיו לצילום בסנקט פטרבורג. צריך להגיד שהסטודיו אז בטכנולוגיה של צילום היו שייכים לרוב לעולם המדעים, לעולם של כימיה, טכנולוגיה, ואחד מהלקוחות הראשונים של צילום היו גם מדענים במדעי הטבע, שרצו לצלם את האוספים שלהם. אך שכבר ב-1839 יש כימאי רוסי שנוסע למערב ומביא את הטכנולוגיה לרוסיה, ומדבר עליה באקדמיה למדעים, אבל במקביל מתחילים לפעול סטודיואים מסחריים. הצילום בהתחלה כמובן זה תענוג מאוד יקר, והוא גם תענוג מאוד מוגבל, כי צריך לצלם רק באור היום, ו-
וצריך לצלם רק ביום שמש, זאת אומרת, לא רק באור היום, אלא גם שתהיה שמש מספיקה בשביל להעיר את האנשים, וזה נתפס כמעין שעשוע מאוד יקר לשכבות העליונות של החברה. הצלם הראשון הבולט ברוסיה, קוראים לו סרגי לויצקי, הוא הופך לצלם חצר רשמי של משפחת האימפרטורים, ואתם יכולים לראות מימין תמונה שהוא מצלם לאלכסנדר השני ולאשתו, הם עלו לכס המלכות ב-1856, אז כנראה התמונה היא מסוף שנות ה-50 של המאה ה-19, אבל מצד שמאל אתם יכולים לראות תצלום שהוא עושה של הסופר הרוסי הגדול ניקולאי גוגול. ומשהו משונה בתצלום הזה, אתם יכולים להסכים איתי שהוא איפשהו עומד בין צילום לבין ציור. ולמה זה ככה? אם אנחנו מתחילים לחשוב ולהגיד למה זה ככה. לויצקי הוא למעשה נחשב אחד החלוצים ביישום של טכניקה של ריטוש. אתם יודעים מה זה ריטוש? זה מעין פוטושופ של פעם, לפני שהיו מחשבים, עם מכחול דק היו עוברים בעצם על הזכוכית שעליה נעשה התצלום, ומתקנים כל מיני פגמים, לפעמים גם מתקנים קומפוזיציה של צילום. ופה הריטוש המאוד מסיבי של התמונה הזאת, הוא במעשה מראה שזה מעבר לסתם תיקון של פגם זה או אחר. וניתן להניח שהדיוקן המכובד היוקרתי נחשב לדיוקן מצויר. בגלל שהצלם רצה להקנות לעבודה שלו חזות הכי מכובדת שהוא יכול, הוא בעצם השתמש בטכנולוגיה של ריטוש כל כך אגרסיבית, כדי לטשטש את הגבול בין צילום לציור, וכדי למעשה להציג את גוגל כמצויר, למרות שהבסיס וזה נחשב לצילום. ומהר מאוד, כאשר נפתחים הסטודיו לצילום, ופה ההיבט בעצם שמעניין אותי, ההיבט הסוציולוגי, יהודים מצטרפים למלאכה. למה יש כל כך הרבה יהודים, במיוחד ברוסיה הצארית, אבל יש מספיק בעולם כולו, אבל ברוסיה הצארית הצילום, יש כמות פשוט לא פרופורציונלית של יהודים, כשאנחנו מדברים החל מתחילת הצילום ברוסיה. והשאלה היא למה, והתשובה היא תשובה מאוד פשוטה. כי צילום זה תחום חדש. אין איזושהי גילדה, איזושהי חבורה נוצרית שכבר תופסת את המקום הזה ומגינה עליו, מגינה על מקור פרנסה שלה מפני מועמדים חדשים. בגלל שזה תחום חדש, הם לא מאיימים על אף אחד. אז יש הרבה פחות התנגדות לכניסה של היהודים אל התחום הזה. בנוסף, זה תחום מאוד טכנולוגי. ואנחנו יודעים שבחברה יהודית יש הרבה שענים, יש הרבה אנשים שמתמחים במלאכת דפוס, ודווקא המלאכות האלה, המלאכות הטכנולוגיות, הן מהחממה בבית הגידול עבור צלמים לעתיד. ומהר מאוד נפתחות סטודיו לצילום ברחבי רוסיה כולה, וכמובן במיוחד ברחבי תחום המושב. למה הסטודיו לצילום כל כך חשוב בתחום המושב, עבור היהודים בתחום המושב? אולי לא בשנות ה-50, אבל כבר החל משנות ה-70, מתחילה הגירה מאוד מסיבית של היהודים לחוץ לארץ. ברגע שמתחילה הגירה, אז יש צורך בתצלומים לשתי סיבות. סיבה אחת, היא ממש צורך אדמיניסטרטיבי, כי שלטונות אמריקאים דורשים תצלום בעת הכניסה לארצות הברית, לצורך העניין. הצורך השני הוא צורך סנטימנטלי של המשפחה, כי משפחות רצו לשמור את הזיכרון של היקרים להם ולשאת אותו איתם. לכן יהודים הם כמובן קהל
שמאוד סס להצטלם, למרות ששוב, הצילום הופך לשווה לכל נפש רק לקראת סוף המאה ה-19. כשאנחנו מדברים על שנות 40 ו-50, זה עדיין תענוג מאוד יקר, והצלם הראשון שמצאתי, וזה באמת גילוי שאני בינתיים מתקשה להסביר אותו לעצמי, זה בצילום הזה שאני מראה לכם, של דוסטויבסקי, יחד עם צ'וקן וליחנוב, שתכף אני אספר עליו, דמות מאוד מעניינת בפני עצמו, שנעשה בסמיפלטינסק, שזה בקזחסטן. השנה היא 1858, הצלם הוא שלמה לייבן. כיצד שלמה לייבן מוצא את עצמו בקזחסטן ופותח סטודיו לצילום בקזחסטן, זה סיפור נפרד שיש לי השערות לגביו, אבל עדיין מאוד קשה להבין איך הבן אדם הזה התגלגל לשם. אנחנו יודעים שדוסטויבסקי בסוף שנות ה-40 נחשד בפעילות חתרנית כנגד שלטון המלוכה, הוא נשפט, אפילו היה דוחח במעמד של הוצאה להורג, והיה בטוח שאותו יוציאו אותו להורג, ואז אמירו לו את העונש במעצר בסיביר והגליה לסיביר. ולקראת שנות ה-50 הוא משתחרר, אבל הוא עדיין בתוך שטחה של סיביר / קזחסטן, ושם הוא מכיר את הבחור שמופיע בצילום הזה, בחור מאוד מעניין, שהוא בן של אחד החנים, אחד השליטים של השבטים הנודדים שבשטח שבין קזחסטן לסיביר. המשפחה שלו הם צאצאים ישירים של צ'ינגיס חאן. אבא שלו קוראים לו צ'ינגיס, וידוע שבתוך האליטה הנוודית הם מאוד שמרו על השושלת. ובחור הזה, אחד הראשונים שהאבא שלו, הנווד, נותן אותו, שולח אותו להתחנך במסגרת הרוסית. הבחור הזה מסיים בית ספר רוסי, הופך לקצין רוסי, שמשתתף בעצם במסעות חקר / ריגול, שקשור בהשתלטות קולוניאלית של רוסיה על מרכז אסיה, על מה שהיום טאג'יקיסטן, קירגיסטן, הוא משתתף במסעות לסין, ותוך כדי זה הוא גם הופך לאחד האתנוגרפים הראשונים של האזורים האלה. יש משהו מעניין בצילום הזה, ואני פה אולי רוצה לקרוא לסשה, סשה, אתה יכול לעשות לך אנמיוט, ולהסביר את המבטים שלהם, ולמה הם כל כך, הפנים שלהם נראות קפואות, להסביר את הטכנולוגיה של צילום, ולמה דווקא העמדה כזאת הייתה אפשרית באותה תקופה. אתה יכול להתחבר איתה? אז שלום לכולם, תודה רבה על ההזמנה להשתתף. מה שכבר שמענו מסוויטה, בעצם בעוד תקופה הצילום והטכנולוגיה זה באמת היה משהו מאוד מסובך, כי עבדו עם המצלמות... סליחה, זה בסדר שאני אפסיק את השיתוף ואז יראו את כולם? בסדר גמור, כן. סליחה. ועבדו עם קאמרה אבסקורה, זה בעצם המצלמה, שעבדו היה נקי ואחרי זה כבר התחילו לעבוד עם העדשות, והחומר שהיו מריחים על הפלטה זכוכית, הרגישות, היו צריכים לעשות חשיפות ארוכות. כמו ששמענו מסוויטה בהתחלה, באמת מי שהיה עובד נפס ודגר על החומרים, הם גם באו מהתחום של כימיה, ובעצם זה מה שיותר עניין, לרשום את הדימוי. בגלל זה הם השתמשו גם בקאמרה אבסקורה, שהשתמשו בתקופה אנשים שהיו מציירים עם הכלי הזה. ועדיין באותו תקופה החומר היה פחות רגיש לאור. כמו שגם סוויטה אמרה, הם היו צריכים תאורה טבעית להשתמש באור, ובאותה תקופה הסטודיה רוב הפעמים זה היה עם תאורה שהייתה מגיעה ממש מהתקרה, שגם היה אפשר לשלוט, לפתוח את התקרה ולהשתמש באור טבעי,
וגם אור חלון, זה מה שבעצם היה, הפלאשים באותה תקופה עדיין לא היו, רק ב-1862, אז זה היה כבר פטנט להמצאה של פלאש, של מבזק, של התאורה, אבל באותו רגע עבדו עם תאורה טבעית, והחשיפות, האורך הצילום היה ממש ארוך. אז באותה תקופה אנשים היו ממש עומדים מאוד ממש מוקפאים, היו צריכים גם לשים את היד עם הצילום שהיה, אז גם אנחנו רואים ש... המצולם ממש שם את היד וממש הוא מוקפא. וגם בתקופה לא צילמו גם הרבה פלטות, כן? זה היה ממש מאוד יקר, זה לא כמו שעכשיו אנחנו מצלמים בלי סוף, אז היו מצלמים כי גם החומרים היו מגיעים מצפד מגרמניה, וגם כל התהליכים אחרי זה, הפיתוח, זה מאוד מסובך, אז בעצם רצו לתפוס באמת את הרגע הזה, ואז אנחנו רואים שהאנשים האלה ממש מודדים או במצלמה או הצידה, ומאות מוקפאים, וגם יש הרבה אססוריז, הרבה דברים מסביב, שגם תומכים בו נגיד בעמידות. וגם באותה תקופה היו גם מכשירים כאלה, שהיו שמים לתוך הראש מאחורה, היה מין חצובה, שבעצם החצובה הייתה גם מחזיקה את הראש, אתם יכולים גם למצוא לראות את זה ברשת, באינטרנט, לראות ממש מכשירים שעוזרים להעמיד את הבן אדם, בלי שום תנועה, כי אם, בעצם אם יש תנועה בצלום, אז היינו מקבלים ממש מריחה של הצלום. תודה רבה, סשה, ואני ממשיכה לשתף. ופה הנקודה מעניינת זה הידיים שלהם. דוסטויבסקי שמחזיק סיגריה, וליחנוב שמחזיק סכין, כי הוא בכל זאת צאצא של, של צ'ינגיס חאן, ורואים שהיו צריכים, הוא היה צריך לאחוז הרבה זמן בה, ו... היא לא לגמרי בפוקוס, זאת אומרת, יש פה איזו סיטואציה מאוד מעניינת והמתח בין כיפאון לבין תנועה וברצון לשלוט בסיטואציה גם מצד המצולמים. וזו נקודה שאני אדבר עליה בהמשך. כמובן, אם צלם יהודי מגיע לקזחסטן ולא מצאתי מידע עליו, וההשערה שלי שהוא כנראה היה אחד מחיילים משוחררים, כי זה בדיוק מסוג הציבורים, שיש לו מספיק תעוזה גם לרכוש מיומנות חדשה, גם להגיע למקומות כל כך נידחים, והבן אדם הזה שצילם את שלמה לייבן, עליו לא מצאתי מידע, אבל מצאתי זיכרונות של הבן שלו, שלא ידע להגיד שום דבר על הרקע היהודי של אביו. הבן למעשה פותח ומכניס את, את תחום הצילום לאוזבקיסטן, ופותח... סטודיו ראשון עוד במוצב צבאי שאחר כך יהפוך לעיר אלמאתי. לא, זה לא אוזבקיסטן, זה קירגיסטן. זאת אומרת, זו משפחה שהיא זאת שצילמה את האזור הזה, והם היו הצלמים הראשונים באזור הזה. זה אחד מהמוזרויות של הגורל היהודי. וכמובן שאם יהודים מגיעים עד לקזחסטן וקירגיסטן, על אחד כמה וכמה, הם נמצאים בפולין, אז כבר ב-1862 יש לפחות 33 סטודיו בוורשה, שרוב הצלמים הם יהודים שם, ואחד הצלמים הבולטים הוא מקסימיליאן פיינס, שהכשרה שלו להבדל מהרבה מאוד מהצלמים בתחום המושב ש... מוצאים את המלאכה הזאת דרך, ועושים הסבה משענות לצילום, או מעבודת דפוס לצילום, פיינס הוא מסיים בית ספר לאומנות, זאת אומרת הוא צייר, שעושה גם ציורים, והוא מפורסם בדיוקנאות שהוא עושה לאנשי תרבות פולניים, וגם פה אנחנו יכולים לראות איך בדיוקן עצמי הזה הוא מעצב את עצמו, גם כצלם וגם כצייר, יש קנצר של ציור מאחוריו, והוא רואה בעצם את המלאכה כהמשך. אחד הצלמים היהודים הבאים, שהוא דווקא פחות ידוע, הבנתי שהוא יותר ידוע במרחב הפולני, בתור אחד הצלמים הפולניים המוקדמים, אבל על יהדות שלו לא ידוע כלום, בישראל הוא לא מוכר, והוא צלם מאוד מעניין, זה צלם שקוראים לו מיכאיל גריים, שפתח סטודיו לצילום בקמינץ פודולסקי ב-1860. זה דיוקן עצמי שלו יחד עם חבר שלו
סופר פולני, גריים פה נמצא, הוא הנמוך יותר מימין. וכמובן סטודיו לצילום, הפרנסה העיקרית שלו זה צילום של מכובדים ואנשים מסביב, וכמו שאמרנו שבשנות ה-60 עדיין צילום זה תענוג יקר, ובעיקר הוא מצלם אליטה של קמנץ פודולסק, שבאותה תקופה האליטה היא אליטה קתולית פולנית. ולצד זה, הוא מתפתח לעוד שני תחומים. תחום אחד זה צילומי נוף, והוא הופך לצלם נוף של קמנץ פודולסק והסביבה, ולמתעד של קמנץ פודולסק והסביבה. וגם פה אי אפשר להגיד שהוא חלוץ ברמה בינלאומית, כי כבר אותו חימאי שנשלח מטעם אקדמיה הרוסית ללמוד את הטכנולוגיה של דאגר ב-1840, מיד אחר כך הוא נוסע להרי קווקז ומייצר צילומים של הרי קווקז. כמו כן, בשנות ה-40 אלכסנדר פון הומבולדט עושה מסע חקר שלו לדרום אמריקה, הוא לוקח איתו מצלמה, וגם מצלם צילומי נוף, ויחד עם צילומי נוף מתפתח תחום חדש, תת תחום של צילום שהוא צילומים אתנוגרפיים, שגם הוא ניתן לומר שכשהתכוננתי להרצאה ראיתי שב-1844 כבר הציגו בתערוכה בפריז צילום של נייטיב אמריקנס, של מה שקראו אינדיאנים, כי המצלמה נתפסה ככלי לקרב את העולם החיצוני אל הצופה האירופי. אז גריים מתעניין באתנוגרפיה, ובאותה תקופה זו תקופה של עליית הלאומיות, ולאומיות תמיד מחפשת את האותנטי, את החיים של העם, ויש סקרנות אדירה לתעד את העם, וברגע שמגיע טכנולוגיה של צילום, אז לא רק לתעד את שירי עם, מעשיות עם ולשון של העם, אלא גם את ההופעה החיצונית של העם. אז פה הבאתי כמה מהעבודות של גריים, שהוא פשוט לוקח את העיקרים ואת הטיפוסים מהסביבה, מאותו תחום המושב, ופה הוא מביים, ממש תמונה מבוימת, הוא מביים טקס אירוסין של העיקרים, כשעיקר ועיקרה מבקשים ברכה מהבעלי בית שלהם, לאירוסין ביניהם. ואנחנו יכולים לראות, ופה נקודה מאוד מעניינת, אנחנו יכולים לראות עד כמה, נגיד, הבעלי בית מרגישים איכשהו בנוח בתוך המשחק הזה של בואו נביים איזושהי סצנה, אנחנו יכולים לראות איך הבחורה הזאת כמה לא נוח לה בתוך הסיטואציה הזאת, בתוך העמדה שלה, וגם הבחור בתוך היציבה, זאת אומרת, ברור שקופים עליהם איזושהי התנהגות שהיא לא טבעית להם. והשאלה, ופה אני שוב רוצה לחזור לסשה, ואולי לא נפסיק את השיתוף כי התמונות האלה חשובות, כיצד אנשים לומדים לעשות פוזות מול המצלמה? כי אמרתי גם בכותרת, היה לא רק צלמים, אלא גם מצולמים. כי הסיטואציה של להיות מודל, מודל לציור, זה היה כל כך נדיר ויקר, שרק בודדים, רק האליטה הייתה יכולה להרשות לעצמם, להזמין ציורים של עצמם. מודל לצילום זה הופך להיות ליותר נפוץ, אבל גם זה דורש איזשהו אילוף של הגוף, מיומנות חברתית. מה שהיום בא בקלות לכל ילד עם הסלפי, זה לא בא בקלות. ואני רוצה לשאול את סשה, כיצד אנשים, גם צלמים וגם מצולמים, למדו להתנהג מול המצלמה? קודם כל אני מוצא את הצלם מאוד מעניין, כי גם הרקע שלו שמאיפה הוא מגיע, מהתחום של האמנות, וגם שהוא מאוד רב תרבותי, כי הוא גם מתעד את העיר, מצלם נופים שאנחנו ממש... הוא לא מגיע מתחום האמנות, הקודם היה. הקודם, כן, אבל גם פה אנחנו מרגישים, כן, מרגישים את התחומים איכשהו מתמצא ממש מעניין, וגם הוא שונה. אם אנחנו מסתכלים במה שראינו לפני זה, זה גם התחום, בוא נגיד איכשהו רואה
את הצילומים הם מאוד שונים אחד מהשני, וזה מה שמעניין. גם אנחנו רואים בצילומים יש הרבה כבוד לצלם. אם אנחנו נעזור אחורה, אנחנו רואים מה שבאמת הם רואים מהצלמים הצרפתיים, את החותמת. החותמת ואת הלוגו, בעצם, אם אנחנו נלך ממש לוגו של, של הצלם, למשל, וגם בכל הצילומים אנחנו רואים את זה, גם תסתכלו איזה יופי, באמת, גם הדימוי בתור, הצילום עצמו, המסגרת, כל מה שקורה פה, הטיפוגרפיה, מה שיש פה, אז זה מאוד מעניין, כאילו, שזה כבר מפקיד, כאילו, נכנס מאוד חזק. בהקשר לצילומי סטודיה, בעצם אנחנו ממש רואים אישהו השפעה של, הציורים. בעצם אנשים ראו צילום וגם היו ציורים קלאסיים, וגם היו רואים הרבה איקונוגרפיה, נגיד מה שהיה בכנסיות באותו תקופה. אז בעצם המידות אנחנו רואים שהצלם ממש מתערב, הוא לוקח את האנשים האלה והוא ממש כמו מפסל בסטודיה, הוא מניח את היד במקום אחד, שם את הדברים, ממש עובד על התפורה, שגם אנחנו מרגישים יש מאחור את הרקע וגם את הגרדיון של האור על הרקע, וגם מה שקורה עם האנשים. אבל נכון, מה שגם סבטה אמרה, הם ממש מרגישים כאילו לא, בנוח, כאילו זה ממש כזה כבר יתר בימוי, אבל זה מה שמעניין, כאילו איך הם רואים את העולם ואיך הוא מביא את זה דרך השחקנים, כי בעצם האנשים האלה הפכו להיות ממש שחקנים כבר, ממש שחקנים, כמו שבאמת אפשר לקחת את זה ולהגיד שזה ממש גם צילום מופנע, שממש אפשר כאילו ללמוד הרבה גם על האתנוגרפיה, על הבגדים, על כל התקשטים שקיימים, כל הדברים שהם עשו עם הדברים הפשוטים, שמו בתוך השיער. אז אני חושב שזה מאוד מעניין מה, מה שקורה באיום של הדברים, ואנחנו מרגישים פה יד מאוד חזקה של הצלם, זה שבעצם עשה את, את הדימויים האלה, הצלמים הספציפיים. וכשהתכוננו למפגש הזה, אז סשה עכשיו הוא משום מה החליט לא להגיד את זה, אבל סשה העילה סברה שבעיניי נראית לי די אפשרית, שלאנשים פשוטים בעצם מרבית הדימויים שהם צרכו, אלה היו באמת איקונות של הכנסייה, והדימוי של מריה הקדושה. שבעצם הבחורה זה דימוי יחידי שהיא ראתה מהצד דרך אומנות, דרך ציור, ובעצם זה המודל היחידי שיש לה בראש כיצד להתנהג, כיצד להעמיד את הראש שלה. וגם פה יש איזשהו, למרות שהיא ממש מרגישה לא בנוח ורואים את הנוקשות של הגוף שלה, בכל זאת היא משתפת פעולה והיא משתתפת בתוך המופע הזה גם כן. אבל הוא לא רק הביא את המצולמים לסטודיו, הוא גם יצא החוצה לצלם את הטיפוסים, ורואים שחלק הבחורה הזאת היא מגונדרת בלבוש הכי טוב, הכי טוב שהייתה יכולה למצוא. הבחור הזה כנראה הוא כן תפס אותו עובד בשדה, זו ממש תמונה שניתן לחשוב עליה כעל תמונה עיתונאית. ממש אנחנו רואים סצנה של עיקרה שיצאה ליום עבודה שלם, אין לה בייביסיטר, היא הוציאה את כל הילדים שלה, כל הילדים בשדה, והמשפחה אוספת את היבול שם ברקע, והיא תכף תצטרף. זו תמונה אחרת, וזה טיפוס מאוד מעניין של העיקר, ואני מגיעה פה לתמונה שאני מוצאת אותה להכי מעניינת בעיניי, ולעיקרה הזאת ולפרטים שלה, תסתכלו על העוני ועל המעיל שלה שכולות תלעים, ורואים את, את התפירה הגסה, מצד אחד, מצד שני רואים את הפנים החיות, את המבט הארמומי כזה וקצת ממזרי הייתי אומרת. והיא לא נענית לגמרי לצילום, היא אומרת אני יותר חכמה ממך, מה אתה צריך לצלם אותי? זאת אומרת יש פה איזו דרמה פנימית של האישה, ואני גם אשמח אם סשה יגיב על התמונה הזאת וגם על התמונות הקודמות. זה באמת מאוד מרתק מה שקורה פה, כי האנשים האלה שמופיעים פה בתצלומים, זה כנראה סביר להניח שזה פעם ראשונה ופעם האחרונה שהם יצטלמו, כן? שזה לא אנשים שיכולו להגיע לסטודיה ולשלם ולהצטלם, וגם ממש גם
בדיוק גם לא הכירו את הדבר, הם גם לא הבינו מה קורה באותו רגע, שראו את המכשיר הגדול הזה עם החצובה, ומישהו שעובד במכשיר. אני אפילו סביר להניח שגם לא ידעו שממש מצטלמים, הם לא הבינו על מה מדובר. אבל באמת מה שמעניין, שהוא מתעסק פה בצילום רחוב, ממש צילום רחוב שהיה יותר נפוץ בשנות ה-30 בגרמניה, כמו שכמו צלם אוגוסט סאונדר שהיה מצלם... שנות ה-30 של מאה ה-20, לא של מאה ה-20, כן. ובאמת גם הצילום האמריקאי של שנות ה-60-70 של אבידום, באמת שהיה מגיע ועושה פרויקטים ומצלם אנשים ברחוב, בונה מין סטודיה, ופה אנחנו רואים באמת דברים שמה שמעניין שזה ממש צילום עיתונות. אנחנו רואים גם איך מה הם לבשו. ומה שיותר מעניין, כאילו, באמת, השליטה, אין פה שליטה, כי הם באמת לא ידעו איך לעמוד, מה לעשות באותו רגע. ובזה יש איזשהו קסם, כי בעצם הוא תפס אותם מין בטבעיות, והם לא עשו ממש פוזות כמו שאנחנו ראינו בצילומים הקודמים, שממש צילומים סטודיה, מבטים, סיגריה ביד וכל הדברים האלה, ופה הפשטות, אני חושב שזה מה שמעניין, וגם לראות את הסביבה ביחס לפורטרט, זה גם ממש תיעוד, וזה מה שמעניין. כן, אבל שוב אני מוסיפה את הרעיון של סשה שאמר לה, בשיחה המוקדמת, שאתם יכולים לראות את היחס בין רקע שהוא לגמרי מטושטש ולא בפוקוס, לבין הבן אדם שבחזית. וסשה גם פה היא להסברה, שלמעשה אנחנו מדברים על איזשהו, בתוך התודעה של הצלם, יש איזשהו שלב מעבר מהסטודיו לחיים, לעולם. אבל הוא עדיין משתמש בסביבה, ברקע, כרקע של הסטודיו. נכון, אתה... כי בעצם הוא הביא, נכון, כמו שאתם כבר ראיתם, לא פעמים או שזה היה רקע אפור או לבן בסטודיו, או שהרבה פעמים זה היה ממש ציורים. הרקעים היו ממש מציירים, שמים את זה ממש מחרי בן אדם ומצלמים על איזשהו רקע. גם פה אתם מכירים שיש גם צילומים, אם אתם תסתובבו למשל בתחנה מרכזית בשבת, אז לפעמים אפשר לראות את המין סטודיה של צלמים הזרים, שמצלמים ממש משפחות, שמים רקע ומצלמים בתחנה מרכזית, אז, ובעצם הוא עושה פה היפוך, הוא בעצם מין לוקח את הרקע ומתשטש, מתשטש את הנוף והופך את זה ממש, פה ממש מין צילום סטודיה בחוויה. כאילו, וזה באמת מעניין איך ההיפוק של הצלם, איך הוא חושב לצלם בחוץ וגם כמה אנחנו רואים מהמקום. בעצם הטשטוש, העומק השדה, אז שהוא רדוד כאן ואנחנו לא רואים, אז ממש גם היא יוצאת החוצה יותר, כי אנחנו ממש מסתכלים על מצולמת. והנוף הוא בעצם איזושהי תופעה שרק מוצא אותנו, כאילו, יותר אנחנו נכנסים פנימה, לתוך הדימוי. כן. וכמובן הוא גם התעניין ביהודים, בתור יהודי בעצמו, למרות שהוא היה יהודי מאוד, שעבר כבר אקולטורציה והיה חלק מתרבות פולנית דווקא, הוא התעניין ביהודים, וגם הוא יצא לצלם את החדר, ובעיניי זה גם צילום מקסים עם הילדים וצורך לביים את הילדים, ופה הוא באמת מצליח עם כל הקושי של צילום באותה תקופה, ואנחנו מדברים על סוף שנות ה-70 התמונה הזאת נעשתה, הוא מצליח ליצור איזושהי תחושה של ספונטניות, של התנועה, שבעיניי זה מעלה מאוד גדולה באותה תקופה, כשעדיין הוא לא מגדיר את עצמו כאמן, למרות שברור שמה שהוא עושה כבר כאן זה אומנות, והוא מכניס יהודים אל תוך ה... אל תוך הסטודיו גם, ומנסה לביים אותה. ופה גם אני הלכתי עם ההיגיון של סשה, על זה שבעצם המקור ההשראה הראשוני הייתה אומנות אירופית קיימת, ואנחנו רואים שהוא מחפש את אותם הטיפושים שקיימים בציורים של תקופת הרנסנס, של רמברנט, של היהודי כאיוב. הטיפוס היהודי הצבעוני, והוא פשוט משחזר את הטיפוסים האלה אצלו בסטודיו, וזה כמובן אנשים אנונימיים. אבל המעלה שלו, אני חושבת שלמרות שהוא מתכוון לצלם טיפוסים, הוא כן מעניק להם אישיות, הוא כן מאפשר להם להביע את האישיות שלהם. הם לא רק
איזשהו בן אדם שמדגמן טיפוס כלשהו. ופה אני הבאתי תמונה מהאלבום המשפחתי שלי, כי אנחנו מדברים על צלמים מאוד, בסופו של דבר, ידועים ומוערכים, והשאלה מה המשפחה היהודית הענייה יכולה להרשות לעצמה. והתמונה הזאת היא כבר מימי ה-20, היא נלקחה טיפה לפני מלחמת העולם הראשונה, זה כבר יחסית מאוחר, וזה באמת באותה תקופה, זה באמת היה כבר אפשרי לכל בן אדם בתמורה לסכום לא נורא גבוה לבוא ולהצטלם, ואכן האישה המבוגרת זו כנראה סבתא רבא רבא שלי, הסבתא של הסבתא שלי, והחבר'ה האלה, הצעירים, הם כולם נוסעים לאמריקה, ובעצם במשפחה שלי התמונה הזאת לא נשתמרה, וקיבלתי אותה כשיצרתי קשר ומצאתי את המשפחה האמריקאית, וקיבלתי מהם את הסריקה הזאת, וזה מדהים, כי זאת האישה הצעירה יחסית, זה דודה של סבתא שלי, והיא נראית לגמרי כמו סבתא שלי, אז כל פעם אני מסתכלת על התמונה הזאת ונדהמת, אבל מה שמעניין פה זה, רואים שזה צילום לא ברמה של צילום של גריים, גם הסטודיו עצמו והתפורה של הקש שזרקו ככה בשביל העיקרים, גם חוסר איזון בתוך הצילום, זאת אומרת, זה קו ייצור כזה, אז רק בשביל להבין את ההבדל בין צלמים אומנים לבין צלמים פופולריים יותר. ופה אני מגיעה בעצם לכוכב של ההרצאה שלי היום, לאחד הכוכבים המרכזיים כצלמים, אבא קונסטנטין שפירא, שבשנות ה-80 של המאה ה-19 הוא היה נחשב לצלם הכי טוב ברוסיה. הבן אדם הזה היה מצד אחד משורר עברי, בנוסף להיותו צלם, וגם יהודי מומר. הסוגיה של אמרה מאוד הטרידה אותו, וכנראה בגלל זה הוא אף פעם לא מסר ביוגרפיה שלמה שלו. הביוגרפיה שלו עד לרגע שהוא פותח את הסטודיו מאוד לא ברורה. הוא נולד בגרודנו, היה משכיל, מרד במשפחה שלו, שניסתה לחתן אותו ולהכניס אותו לחיים היהודיים. כנראה הוא התחיל ללמוד צילום עוד בגרודנו. בשלב מסוים הוא בורח לווינה, לא כל כך ברור מתי, כי הביוגרפיה הרשמית מוסרת תאריך לא נכון, והוא לומד צילום מתמחה בווינה, אחרי זה הוא מגיע לסנט פטרבורג, שם לפי מה שהוא מוסר, הוא בהתחלה רועב ללחם וצריך לנחות שלג כדי להתפרנס, הוא מכיר אישה שמתמחה בתופרת לבנים, מנהל את הרומן, ובאיזשהו שלב גם היא, שהוא כל כך עני, היא מפרנסת אותו. הוא נדבק בטיפוס ועומד למות, הבחורה בהיריון, והסיפור הוא שהוא ממיר את הדעת כדי להתחתן איתה, כי הוא חושב שאוטוטו הוא ימות, וחשוב לו להתחתן את הדעת נוצרית, כדי שהילדים לא יהיו ממזירים. ואנחנו לא יודעים אם זה אמת או לא אמת, זה הסיפור שהוא מספר, כי ההתנצרות הזאת מאוד איבה ואיקה לו, והוא כל הזמן ניסה להסביר אותה בכל מיני דרכים כאלה ואחרות, למרות שהציבוריות היהודית, ספרות עברית, היו חלק מאוד משמעותי מהקיום שלו. אז הוא בשנת 1868 כבר הופך, ואני מראה לכם עכשיו את המאחורה של הנייר שעליו הוא התפיס את התצלומים שלו, הוא הופך לשותף בסטודיו לצילום עם איזשהו צלם ממוצא גרמני. כבר ב-1870 הוא משתחרר מהשותף והופך לצלם עצמאי, ואנחנו יכולים לראות ש... הוא כבר מראה שבכל מיני תערוכות, העיגולים פה זה מדליות כבוד שהוא קיבל בכל מיני תערוכות שכבר מתחילות להתקיים באירופה וברוסיה. ובשלב מאוחר יותר הוא מעצב לוגו אחר, כי הוא הופך לצלם רשמי של של האקדמיה המלכותית למדעים של רוסיה.
המעמד הזה כל כך מכובד מבחינתו שהוא שם את ה... וזה מה שכתוב פה, שהוא הצלם הרשמי של האקדמיה. ותוך כדי שהוא צלם, הוא גם כותב שירה עברית ב-1879. הוא מתחיל לפרסם שירים בכתבי עת עבריים, ומפרסם גם פואמה מחזיונות בת עמי, שאני מצאתי עותק שלה בספרייה לאומית, אבל יש גם מהדורה אחרת של פואמה אחרת תחת אותו שם, מחזיונות בת עמי מ-1884. והוא גם כותב שיר שנאמר לי שזה שיר אולי מוכר בישראל, אני לא הכרתי אותו, מזדמות בית לחם, מזדמות בית לחם, אם אתם מכירים, אז המילים הם שלו. וגם יש שיר קבר רוחל, רוחלס קבר, זה גם המילים הם שלו. הוא בעצם נחשב למשורר של חיבת ציון, של תקופת חיבת ציון. ותוך כדי זה הוא גם הופך להצלם הכי יוקרתי של רוסיה בתקופתו. והוא הופך לצלם אהוב על דוסטויבסקי, ואנחנו שוב חוזרים לדוסטויבסקי. ולצילום הזה, שדוסטויבסקי כל כך אהב אותו, שהוא בעצם העניק אותו מתנה לכל מיני אנשים. פה אנחנו רואים הקדשה שדוסטויבסקי כתב לאחד החברים שלו על בסיס של אותו צילום. ובגלל שאני לא רוצה לבזבז זמן, אני לא מחזירה לסשה, אני אגיד את מה שאנחנו דיברנו בזמנו, על למה דוסטויבסקי כל כך אהב את הצילום הזה, ואחת ההשערות שלנו זה גם החיות והתנועתיות שיש בתוכו. גם המדע מאוד מפתיע, גם המבט שהוא איכשהו מכוון למטה, ולא ישר או הצידה כמו שבדרך כלל מקובל. בעצם יש פה איזושהי תנועה בתוך הצילום, שכנראה זה מה שדיבר לדוסטויבסקי. זה תמונה אחרת מאותה סדרה שאחר כך הופכת לרשמית יותר, ודוסטויבסקי כל כך התאהב בצילום של שפירו, שכשהוא מת, אשתו יצרה קשר עם שפירו וביקשה שהוא יצלם את דוסטויבסקי בארון קבורה. זה קטע באמת נוצרי פרבוסלבי של... תיעוד של הנספה, ושפירה כמובן גם עשה מזה עסק, הוא שכפל את זה והפך את זה לגלויות ומחר את זה, היה אפשר לקנות את הגלויה הזאת של דוסטויבסקי בארון הקבורה. יחד עם זה, אחד ממפעלי דגל של אבא קונסטנטין שפירה היה להוציא אלבום חגיגי של אנשי ספרות הרוסיים. הוא הוציא שתי מהדורות, וגם פה אנחנו יכולים לראות עד כמה הריטוש הוא אגרסיבי. וגם פה כנראה, המעמד של ליצור אלבום חייב את הבן אדם, והמוסכמה הייתה שהצילום צריך להיות כמה שיותר דומה לציור. זאת אומרת, באותה תקופה עדיין בחוגים האלה צילום לא נתפס כאומנות, ציור נתפס כאומנות יותר מכובדת, ורוצים לקרב כמה שיותר את המצולם לציור. בעצם, והתמונות האלה הופכות לקנוניות שמשוכפלות באין ספור ספרים ואילוסטרציות, ואלה זה בעצם הופך ל... מתעד של חיי התרבות הרוסיים, שזה, הוא גם תורם לתרבות רוסית, והוא גם מרוויח מזה לא רע, כי האלבומים האלה הם מאוד יקרים, וכמו שהם יקרים היו אז, הם יקרים פי כמה היום, כי למשל, התמונה הזאת, אלבום אחד מצאתי לגמרי באינטרנט, אז הבאתי לכם את הסריקות, האלבום השני שמשם לקוחה התמונה הזאת, מצאתי בתפזורת בכל מיני אתרים של בתי מחירה פומביים, וכל תמונה כזאת נמכרת באלפי יורו, למרות שזה לא מקור, זאת אומרת, זה צילום מתוך אלבום שנמכר
בצורה המונית, אבל עדיין הציורים האלה נמכרים בהרבה מאוד כסף. ציור, הצילום אחר שלו של צ'כוב הצעיר, וזה ציור, זה צילום טיפה יותר מאוחר, מ-1888, שהוא שם אותו בחלון ראווה שלו, גם בשביל למשוך לקוחות ולעשות לעצמו פרסומת. זאת אומרת, היו פה יחסים מאוד דואליים בין השירות שצלם עשה למצולם, המפורסם לסופר, לבין הפרסום שהוא עשה לעצמו דרך המדע של צילומים של מפורסמים, וגם פה אנחנו יכולים לראות גם התאורה, גם הסבב של הראש, אנחנו יכולים לראות תנועה וחיים ונשימה בתוך הצילום הזה. אתה רוצה להגיד עליהם משהו, סשה? תדליק את הקול שלך, אתה במיוט. כן, כי באמת מה שמעניין, מה שאמרת, שחוץ מהצילום יש פה את הפן המסחרי, ממש אנחנו רואים שפה ממש מין משרד פרסום, כי גם באותה תקופה, מה שהיה גם בסטודיה, זה ממש, זה, הייתי בסטודיה, בסן פטרסבורג, אני חושב שהייתי בסטודיו של שפירו, ככה נראה לי, ובאמת אני זוכר שזה ממש מין תעשייה, יש חדרים של ההלבשה, שיש שם ממש כל התפאורה וכל הדברים, אססוריס לצלומים, רקעים, זה ממש היה מין תעשייה שאנשים היו מגיעים, וגם ממש אנשים שהיו מרתשים את התמונות, כי אנחנו ממש רואים, יש את הריטוש, ריטוש שהפנים ממש חלקות, וזה מה שמעניין, כאילו, בוא נגיד, התוצאה הסופית, איך שזה כבר היה הולך לאלבומים האלה, וגם כל מה שקורה מסביב, העיצוב, העיצוב מסביב, אז אני מוצא זה מאוד מסחרי, כאילו, ממש מסחרי, איך הם גם מצולמים, כאילו, יש הרבה כוח, וגם הכל ניטרליות, רקע, אין פה יותר מדי כבר דברים ברקע, זה יותר אפור, עם קצת כתמים של התאורה, וזהו. פה אני מביאה, זה בעצם חבר ילדות, אברהם שלום פרידברג, המתרגם ועיתונאי עברי, חבר ילדות של שפירו, והתכתבויות בין פרידברג ושפירו שמורות בבית הספרים, בספרייה הלאומית, ויש משהו כמו 70 מכתבים של שפירו, וזה יהודה לייב קנטור, זה גם צילום של שפירו, פחות מושקע משל צ'כוב, אנחנו יכולים לראות. והוא היה עורך של עיתון יהודי יום, העיתון היומי הראשון בעברית, ששפירו היה מממן שלו. שפירו נתן הרבה כסף, הן לתנועת חיבת ציון, וגם כשהוא מת בשנת 1900, הוא הוריש משהו, כמה עשרות אלפי רובלים, זה המון כסף, עשרות אלפי רובלים באותה תקופה, הוא מוריש את זה לתנועת חיבת ציון, לוועד האודיסאי, שאחר כך מממן עם הכסף, הזה מתיישבים של העלייה הראשונה והשנייה. ועכשיו אני מגיעה לחלק המסכם של ההרצאה שלי, כי דיברת על צלמים, ואני רוצה לדבר על מצולמים, ובעצם על המצולם בה"א הידיעה, מנדל מוכר ספרים, שלום יעקב אברמוביץ', ואני מביאה אותו, כי בעיניי הוא מצולם גאון, שכל פעם כשהוא מופיע בתמונה, הוא לוקח בעלות על התמונה והופך לשותף בתוך, במעשה הצילום עצמו ובבימוי של התמונה. אנחנו רואים פה לכאורה תצלום מאוד רציני של אברמוביץ' ליד השולחן כתיבה שלו, אבל אנחנו רואים את המבט, את העמדה של הגוף שלו, את המבט שהוא מגלגל למעלה, ואנחנו רואים שהוא עושה בעצם פרודיה על פוזה של מצולם. תוך כדי צילום של עצמו. אם ממשיכים לתמונה הבאה, וזו תמונה אחת האהובות עליי, של שלום עליכם, מנדל מוכר ספרים, ביאליק וסופר יהודי רוסי בן עמי, אנחנו רואים את רוח השטות של ענקי רוח יהודים שנכנסים לסטודיו, וברור שמנדל הוא היסוד המציס שמכניס את ההשתתות הזאת. ומביים פתאום את השייט בתוך הסטודיו עצמו. תמונה אחרת שלו, גם היא תמונה, אני מצטערת שהיא מטושטשת, לא מצאתי באיכות יותר טובה,
יש פה משמאל לימין רבניצקי, שלמה אנסקי, מנדלה, ביאליק מעליו, ומשורר יהודי רוסי פרוק, וגם פה הוא בעצם מביים איזו סיטואציה של קריאה משותפת בספר. פה הוא מביים מפגש, ובין הנפגשים פה מנדלה, אחר כך אלתר דרויאנוב, יהושע חנה רבניצקי, ביאליק ויהודה יצחק ברקוביץ', החתן של שלום עליכם, וסופר עברי בזכות עצמו. וגם פה אנחנו ממש רואים את הדימוי ורוח השטות, ובאותו סטודיו, רואים שזה אותו סטודיו, אותו רקע מאחורה, גם פה לכאורה סיטואציה והעמדה, זה לא, אין פה סירה, אין פה מרחב להשתתות, אבל מנדלה בוחר, באופן שהוא בוחר להישקב על הסיפור הזאת, הוא כבר עושה מהסיטואציה הזאת קרנבל. ואפשר לראות עד כמה הוא לוקח בעלות על הצילום עם האישיות שלו, והופך את הצילום למעשה האומנות, בעצם הדימוי של הסיטואציה. ושוב, אני רוצה להראות לכם תמונה אחרת, שגם היא לקוחה בסטודיו, ויש פה אנשים יהודים מאוד רציניים ומכובדים, יש פה שמעון דובנוב, אחד העם, ומרדכי בן אלילה כהן ובנות שלהם, ולכאורה העמדה בסטודיו עם יער ובולי עץ, היא מבקשת השתתות ואיזה רוח ככה משועשעת. אבל אחד העם ודובנוב הם אנשים רציניים, אז גם בסיטואציה של לכאורה לביים פיקניק ביער, הם עדיין יושבים כמו שהם היו יושבים באולם הרצאות. בעוד שמנדלם, גם בסיטואציה כזאת, הוא תמיד מוצא דרך לסובב את הראש, להזיק את הידיים, ככה כדי להגיד, אני פה, אבל אני גם צוחק מהסיטואציה הזאת. ופה אני מחזירה בעצם לסשה, ואני אשמח אם הוא יראה את העבודות שלו, ויספר איך הוא עובד עם המצולמים שלו. ואיך המערכת יחסים הזאת בין הצלם ומצולם יוצרים עבודה משותפת, ועד כמה הוא מאפשר למצולמים שלו או לא מאפשר לקחת בעלות על העבודה. אז בבקשה סשה, ועכשיו אנחנו מסיימים עם הרוסיה הצארית ועוברים לישראל של ימין. מה שרציתי להגיד על מה שעכשיו ראינו זה מה שמעניין, שהצלם הוא הפך להיות בעצם מישהו שרק מפעיל את המצלמה, שאין לו כוח, הוא יותר באמת כלי, ובעצם מה שראינו, איך המנדל נכנס ועושה הכל, באמת, ממש מין תיאטרון, ממש אנחנו רואים את הבימוי, בימוי עם האנשים, עם שפת גוף, וזה מה שמעניין, באמת, מה שהרבה פעמים באמת הצלם שואל את השאלה, כאילו, כמה אני מתערב במציאות, כמה אני מרתש, כמה אני מביא את התאורה שאני משתמש באמצעים שקיימים, אז אחרי ככה באמת שיחה עם סבטה, אז חשבתי על שני פרויקטים, על שני פרויקטים של פורטרטים של אנשים שמאוד שונים, בעצם כמה מילים על עצמי, אני התחלתי לצלם רק בצבא, לפני זה פחות, הייתי מצלם אבל זה פחות היה ממש עניין שלי, ובצבא מה שהיה להם ממש מעניין, את המפגש עם האנשים, הייתי ממש בתובלה, הייתי נהג מסעית, והייתי ממש מסתובב הרבה בכל מיני מקומות, ודרך הניסיונות האלה הכרתי באמת את המקום שהייתי מאוד חדש, כאילו רק עליתי כמה שנים לפני כאילו, שהתגייסתי, ומה שהיה באמת מעניין את המפגש, איך הייתי רואה את האנשים והמצלמה, ובסופו של דבר באמת הגעתי לדבר הזה אהבה לצילום פורטרטים. אז מה שרציתי להראות זה שני עבודות, שתי עבודות, שבעצם עבודה ראשונה, אני עובדת ממש קצת צילומים, אבל גם אתם יכולים לשאול שאלות וכל שאלה אני אשמח לענות. אז בעצם העבודות האלה מצילומים בתל אביב, בעיקר בתל אביב, איילון טיפה בת ים, ובעצם איזה מין איזשהו חיפוש ילדות שלי, בוא נגיד יותר כאילו דרך הצילומים אני יותר מסתכל על עצמי, וכל מה שקורה פה, האנשים שאני מצלם זה אנשים שאני ממש לא מכיר, למשל בצילום הזה
חשבתי לממש משהו, זיכרון מהבית הספר, מהתקופה, אז הייתי ממש מסתובב ברחוב המסגרת, כשבית ספר... כן, נופת, והייתי ממש מחפש את האנשים שגם אני לא מכיר, אבל מה שהיה למעניין יותר את המפגש עם המצולם הבא, ככה בתקווה הייתי חושב על זה, ואיך אני בוחר אותם. ואז הייתי ממש שם רקע ומצלם עם תאורה, מבוקר את הכל זה עם תאורה שלי שהייתי מביא פלאש, ואז בצילום ממש רציתי לדבר למשל כאן בזמן, כאילו הייתי מבקש ממישהו יותר לעשות תנועות עם הראש, יותר להימרח, ממש לדבר על מה אני זוכר ומה אני פחות זוכר. ובעצם כל הסדרה הזאת היא ממש מתעסקת גם בצילומים שאני, הרקע והמקום הוא פחות חשוב, יותר חשוב את המצולם, ובעצם הכוח שלי בתור עוצר, צלם, חי, להעמיד אותם לצילום, כאילו הזיכרונות של הים, אבל בעצם אני מביא את הסדנים ואני ממש עושה את הרקע שהים הוא נמצא שם, אבל גם בעומק השדה מאוד רדות, כאילו ממש לא מרגישים, אז זה ממש היה חשוב לבוא מהמקום הזה, שהרקע זה משהו תומך, אבל יותר חשוב לי את המצולם ואיך הוא נראה, והייתי ממש בוחר את האנשים, וכולם גם מהמוצא שלי, דוברי רוסית, וזה מה שהיה מעניין, כאילו גם העניין הזה לגשת לאנשים, כאילו ההרגשה שלי, איך אני, לא שאני פחדן, אבל אני יש, בוא נגיד מהאנשים האלה, ופתאום ככה אני רואה את האנשים וממש התשוקה לצלם, זה הדבר הכי מעניין, וכאילו אני חושב שאין, זה אפילו הרבה פעמים זה יותר חשוב לי, המפגש הזה מהצלום הסופי, כאילו המפגש הזה, איך אני בא, איך אני פונה, אם אני מדליק סיגריה, אם אני מדבר בשפה כאילו רוסית, אבל בשפה שאני מכניס הרבה דברים שאני בוא נגיד ביום יום לא משתמש בכל מיני מילים, ובעצם איך הכוח שלי, איך אני נותן את הכוח, כאילו, איך אני מעמיד אותם, איך אני עובד אותם, איך אני שם את התאורה, שממש חשוב לי לראות את הפנים, ממש את המין היסטוריה של הבן אדם הצעיר הזה, אבל לראות את השערות על האוזניים, את המבטים המפחידים, ובעצם התאורה היא הכלי הכי משמעותי גם בעבודה, כי בעצם העבודה הזאת אני בא מהחושך, כאילו, ממש אני בא מהחושך, אני מסתובב בכל מיני פאבים, בכל מיני מקומות שאני מכיר, רוב הדברים זה יותר ככה תל אביב לבונטין, כאילו לבונטין כמה פאבים, פאבים של הרוסים בוא נגיד ככה, ואז אני מסתכל גם על האופנה, מאוד מעניין אותי גם האופנה, ואז אני מצלם גם דברים שקשורים לדברים האלה, נגיד נירוונה וכל הנאצנצים וכל מה שקורה בעולם הקשוח הזה של מועדון לילה, וגם פה, פתאום אני מזה מין שני... תאומים או לא, וגם פה חשבתי מה שדיברנו גם עם סווטה, גם משהו כזה יותר נוצרי, כאילו גם איך שהם נראים, ומצד אחד כאילו הם כאילו יפים, וגם יש משהו מגיל כזה, משהו סליזי, ואז אני גם חושב על התאורה, הסליזיות, איך אני מביא את האור, שבעצם אני רוצה שהאור חוזר מהפנים, וגם ההשטחה, כאילו יש פה ממש השטחה של הפנים, אני כאילו מדביק אותם לתוך הקיר הזה של שיש, אבל שיש את הסדר כזה, מין כזה דיפ תיכון של העבודה, שממש, בוא נגיד עכשיו אני מסתכל על הצילום, אז אולי אני הייתי מדפיס אותה בתערוכה, ולא שם את זה בתור דימוי שטוח של הדפסה, הייתי ממש עושה את הכימור של ההדפסה, ומציג את זה ממש כמו מראה אחד לשני. עכשיו ככה, חשבתי על הדבר הזה. סליטה תרשמי, אולי זה באמת רעיון טוב. בוא נגיד, הדבר הזה גם הגוף, למשל גם ראיתי איזשהו אימון, אימון כושר כזה בחוץ, אנחנו רואים שם איזשהו גדר של איילון, זה ממש, אנחנו רואים את זה חולון או בת ים, ואז אני רואה את האנשים, וגם פה מה שאמר, המפגש, איך אני מגיע, וגם, בוא נגיד, פה מה שעניין אותי זה לא הפנים של כל אחד, זה יותר באמת הגוף, והגוף, באמת הייתי יותר מצפה ליותר קעקועים, בוא נגיד, העולם של הקעקועים, מה שאנחנו באמת מכירים, מה זה הקעקוע, הסמל, ופתאום אני רואה את חלק או שיער וכל מה שקורה, ובית העמידה, משהו מפחית, אבל גם הסצנה היא כאילו פחות חשובה, ואני ממש מעמיד אחד השני, אבל יותר מין, אני בתור מתבונן סורק, ממש, אני כאילו עובד גם מצלמה, אבל גם החוש זה סריקה, אני ממש סורק אותה, נכון, אולי זה קצת נשמע סינתטי, אבל גם יש פה באמת הרבה בעבודות את משהו סינתטי, וזה מה שאני אוהב, הסינתטיקה, וגם מין... מה אני זוכר, התחושות שלי, כי עליתי בגיל 17, אז מה היה,
כאילו, המהפך שלי, כאילו, איך אני השתניתי בתור בן אדם, כאילו, החיים שלי במקום אחת, באוקראינה, ובאמת מה שקורה ואיך אני הופך להיות לבן אדם, אבל עדיין עם הזיכרונות, עם הטעם הזה, עם מלנחול, וכל מה שקשור לרוסיות, למקום הזה. אז זה מה שבאמת מעניין שהם בעצם מין פסלים, כאילו, נכון שהם אנשים, ואני מאוד אוהב אנשים, אבל פה הם יותר כאילו מין פסלים, וכל מה שקורה, אני מפעיל את הלחץ שלי, כאילו, וזה מה שמעניין, כאילו, להיות בלחץ לפני מפגש עם המדענם הזה, לחשוב על התאורה, ואני ממש בא, מדבר אותו כמה מילים, שואל אותו, ואז כבר יש לי מקום איפה אני מצלם אותו, ממש כבר בתוך המקום שאני נמצא, אני מחפש איפה אני רוצה להעמיד ולצלם, או שאני רואה מישהי ככה, ומה שמעניין גם את הציפורניים, כאילו זה משהו מזכיר, גם את הפרווה הזאת, הסינתטיות, פתאום מזכיר באמת כאילו את האמא שלי כאילו בגיל 40, כאילו גם כל מה שהיה קורה בבית הזה, כאילו העבודה על הציפורניים, וכל מה שקורה עם הדבר הזה שהיה עובר מסבתא כנראה הרבה דורות, כי זה באמת כאילו היה חומר יקר, מה שאנחנו רואים פה, ואני כאילו מזה, ומה שמעניין זה יותר, כאילו נכון שאני מדבר איתה, אבל אני לא מבקש את המספר טלפון, כן? וגם היא פחות, כאילו בוא נגיד, ההיסטוריה שלה, זה מה שפחות מעניין אותי. כאילו הפן ההיסטורי, מאיפה היא וכל הדברים האלה, אני אולי משאיר את זה לדייט הבא, אם אני ארגוש אותה, אבל זה אני ממש לא חושש ולא חושב, יותר מעניין באמת היא בתור עבודה פסלית. או שאני רואה מישהו כאן, גם איזשהו קעקוע, שכאילו גם באיזשהו מדון לילה, וגם אני מזהה מה שכתוב שם בגרמנית, וגם מה שקורה בסביבה איפה שאני נמצא, אז גם אני מכניס למקום הזה של מין פחד כזה, משהו מפחיד. או זוג גם שעמדו, דיברו, וגם מין כאילו ריקוד, אבל זה לא ריקוד, זה גם לא להשתקר, זה יותר כאילו חוויה של המקום, ועוד פעם, לבוא מהחושך, כאילו החושך, ואתם רואים שרוב הדברים באמת באים מהמקום הזה של החושך, ואיך אני באמת מפסל. ונכון, אני בחרתי אותו גם בפנים, גם במבט, וגם מה שהיה לי חשוב באמת, חולצה, ומה שאני רואה מתחת לחולצה, כאילו את הפרסומת, כאילו מה שיש שם, וגם אני כבר חושב עם איזה תאורה אני עובד, אני משתמש בפלאשים קטנים, ואני לא שם את זה על המצלמה, אני בעצם עובד עם הקליפסים, אני שם בתוך המקום, מצא איזשהו מקום, ואני שם את זה בגובה, ואז אני מפעיל את התאורה שמגיעה מהצד, וגם המקור של האור שלי שמאוד חשוב לי, הוא בעצם אני בא מהחושך, אני מתחיל את הצילום שלי בחושך, ואני עובד עם תאורה אחת נקודתית, בעצם זה מין שמש, זה תאורה של השמש חזקה באמצע היום, נגיד בזווית 11, 10, אבל ממש חשוב לי גם שהאור הוא אחת, אני לא משתמש, אני לא עושה שם תיאטרליות עם התאורה, פחות חשוב לי את הקונטור, את הקווי מיתר, יותר חשוב לי ממש לפסל, ממש להגיע סליחה, אבל לא פעם מין, כאילו אני עובד עם החימר, כן, עם הפלסטלינה, ואני ממש עובד עם מה שכבר קיים, וזה מה שבאמת מעניין. או הילדים האלה שגם כנראה באיזשהו חוג של גרוף וכל הדברים, ואז גם אני מסתכל על הילדים, ואני מדבר, ומעניין אותי גם, בוא נגיד כאן זה יותר מעניין באמת את המפגש, כי הם גם היו פחות או יותר בגיל 16, שהייתי ככה יותר חושב על הגילאים האלה, וגם זה צילום שגם אני ממש מבקש להסתכל למטה, ואני ממש שולט במבטים, אני ממש לכל אחד, אני שם ממש על הרצפה, כמה שקלים, כאילו לא שקלים, כמה שקלים, כאילו לאן הם צריכים להסתכל, ממש מין פתקים כאלה, אבל אני שם באמת שקלים, כי זה גם זוהר בלילה, כן, כי בחושך לא רואים, אז אני ממש שם כמה שקלים, ואז אני ממש מזיז כל דבר שהם יסתכלו על הנקודה הזאת, אבל בעצם הגוף, אני לא מתערב, דווקא שהם יעשו קצת את הגוף היפה, את הגוף המתפתח, ככה הם חושבים, באמת זה יפה, ואז זה מה שמעניין, כאילו מעניין באמת התנוחה שאולי אני פחות מפעיל את הדבר הזה, אבל עוד פעם, התאורה אחת, אתם רואים את האור שבא ושוטף. או שאני רואה ככה מישהו גם עם המעיל, ומה שמעניין אותי, גם התספורת שלו, ממש מין, הכל כזה, כאילו תספורת באמת מעניינת, מישהו ממש השקיע. תורם למטה. מה? כן. זה נראה כמו מפל, הכל מובן. ממש כן, מפל, משהו נוזלי, וגם אתה מין מעיל מאור, אבל רואים שזה משהו כזה פשוט, אבל איך הוא זוהר, בעצם הוא ממש, הדבר הזה וכמה, כל המקום הזה, אז אני כבר רואה את המקום, אני בא, מדבר איתו, משיב, וזה ממש קשה גם לעבוד עם בוא נגיד עם אנשים כאילו גם לא מאמינים, שואלים, אבל פה אני משתמש במצלמה דיגיטלית,
וכאילו, וזה מאוד חשוב לי, כי יש פרויקטים שאני מצלם על פילם, כן, אני מסתכל על סרט הצילום עד עכשיו, באמת בלימודים אנחנו מלמדים, סטודנטים עובדים עם הסרט הצילום, יש, גם אנחנו עובדים עם המצלמות כמו שהצלמים שראינו, אנחנו עובדים גם עם המצלמות מפוח, עם הבד על הראש, עדיין זה מאוד חשוב להתבונן, ולהתבונן וגם, אבל כאן אני דווקא מצלם על דיגיטלי, כי בעצם אנחנו בוחרים ביחד את הצילום, כאילו אני ממש, הם שואלים וחשוב לי באותו רגע להראות מה שיצא לי. אני לא מצלם פה הרבה פריימים, אני מצלם אולי 5-10 צלומים, סך הכל, אני פחות או יותר כבר, יש לי כבר את הדימון, אני רואה אותו, את הגוף, וכבר יש את המקום איפה שאני מעשיר, כאילו איפה הוא כבר נמצא והכל, אז אני לא עושה הרבה, אבל בסופו של דבר, אני חושב שכמעט רוב המצולמים שלי, אז הם ראו את הצלומים, כן? צלומים, כי זה מה שהיה לי חשוב להראות. אז זה סוג של העבודה אחת, שכמו שאמרתי, ממש אני מתערב, והעבודה השנייה... בעצם אתה משתמש פה באנשים, במצולמים, אתה משתמש בהם כחומר גלם בשביל לספר את... כאילו חומר גלם, כן, כאילו גם אני כותב באותו זמן, אבל חומר גלם בעצם שבאמת יותר קשור אליי, כאילו על התקופה, על הדברים, על האופנה, על הכל, על השפה, על המבטא, כל מה שזה, אז בעצם זה מה שמעניין אותי, כאילו כל החיבורים האלה, ובעצם המדיה של הצילום היא דווקא אפשרה לי ממש להביא את זה טוב, ככה אני מרגיש, כאילו, החוויה, כאילו, חוויה, המפגש הזה. העבודה השנייה מאוד, מה שמעניין זה, כאילו, כל הצלמים בעיר ערד, ממש מצאתי משהו מעניין בתוך המקום הזה, גם המיקום של העיר, גם כל מה שקורה בתקופה האחרונה, גם הדריכלות של המקום, זה מאוד מעניין אותי, וגם השמש, כאילו, השמש של המקום, שמש של המקום וגם המפגש של עיר עם המדבר וממש הייתי משוטט הרבה, ממש המילה משוטט, באמת זה כל הזמן הייתי משוטט, משוטט ממש על, גם הרבה פעמים על הגבול של מפגש בין עיר למדבר, כאילו זה מה שהיה ממש מעניין, כאילו להסתכל מין כאילו סטדר, כאילו המקום אחת ואז המדבר ואז עוד, כאילו ממש היה מעניין ומה שהייתי עושה פשוט מסתובב בתוך העיר וגם זה מבוים, אבל פה אני יותר משאיר נכון, אני חושב גם על התאורה, אבל אני משתמש בתאורה של השמש, ובעצם אני מצלם את המצלמים שנמצאים במקום, שאני פחות מביים אותם, נכון, אני חושב על הקמפוזיציה, על הדברים, מה שהם רואים, אבל בעצם אבא וילד ככה הם עמדו שם, וגם זה מאוד חשוב, גם מאוד מעניין באמת הסביבה, כאילו מה שקורה בעיר הזאת, כן, עם המגזרים, עם האוכלוסיות, עם הטיפוסים, וכל מה שקורה, זה מה שגם מעניין אותי, ו... הם יודעים שאני מצלם, אבל אני משאיר אותם, כאילו אני מבקש גם אישור, אני מבקש אישור והכל, אבל בעצם אני משאיר ואני כבר, אני לא מעמיד, אני לא מבקש ממנו לשים את הרגל, יותר דווקא מעניין אותי את המגע, את המפגש, את ההסתכלות למקום, כל אחד יכול לחשוב הרבה כאילו דברים על גם על מה הם מסתכלים, כאילו השביל הזה, המפגש הזה, והשפת, שפת ידיים, שפת כאילו הרגל איכשהו שם, אז בעצם אני ממש לא מתערב פה בשום דבר. נכון, אולי בגלל הלחץ, הילד עשה ככה עם היד, אבל פחות אני מתערב, ופשוט רואה את האנשים, ובעצם מאוד חשוב לי גם הסביבה. כאילו, הסביבה, החומריות של המקום, גם בהדפסות שהייתי מציג את זה, הייתי מדפיס את זה מאוד צהוב. כאילו, לא הייתי מדפיס את זה מאוד נכון, הייתי מדפיס את זה ממש מין כזה, משהו צהוב של המקום. ופה מה שעניין גם, כאילו היא, את הלבוש שלה וכל מה שקורה, ובאמת השמש של הרעת, כאילו השמש, הזוהר, היופי הזה, ובאמת כמה הוא מוצא את הבן אדם, ופה אני גם בוחר באישו, באמת, במשהו טיפוסי של העיר, כאילו באמת, זה במרכז העיר, אבל באמת כל הקירות האלה, כל הבנינים האלה, שקונים שם נראים פחות או יותר אותו דבר, וזה מה שמעניין אותי, או כאן, גם זה על הגבול, בין עיר למדבר, המפגש הזה, כאילו החיבוק הזה שהם עומדים, אבל גם זה בעצם, עם גוף אחת, אבל אני ממש פשוט מתייד את הסצנה, שבעצם זה צילום מבוים, אבל האנשים הם אנשים, ובעצם אני לא מפעיל שום לחץ, בוא נגיד בזמן הצילום, ככה אני מאמין. למשל גם פה, ראיתי... היוקנאות פה הם הרבה יותר אינדיבידואליים, מאשר בסדרה רוסית. נכון, נכון שיש גם פה הרבה דוברי רוסית, כי אולי באמת יותר... קל לי לגשת, לא יודע מה, אבל פה ראיתי גם מישהו שעומד וגם כזה עייף, יצא מהמאפייה, וזה קניתי לחמניה, ואז ראיתי שהוא יוצא לי לישן,
אז גם אני ניגש, מדבר, אבל יש לי כבר בראש איפה אני מצלם, אני ראיתי אותו בשחור, ואז אני ראיתי את הקטם, ואני אומר, בוא, ממש מתאים כאילו שאני מאמין אותו, והוא ממש כמו מלאך, ממש מלאך עייף כזה, עייף מהלילה, עייף מהעבודה, אבל באמת עייפות, הנפילה, והמקום הזה מאוד חשוב לי, הקטם הזה, אני לא בא ומצא, לא עושה גרפיטי על הקיר, אני בעצם משתמש במקום אפילו שלא מרגישים את המקום, אבל המקום, העמידה על הקרקע זה מאוד חשוב בצילומים האלה. כאילו גם מה שקורה פה, למשל עם האישה הזאת, וכל מה שקורה עם הבית, הפנים, היופי הזה, אני ממש מוצא את היופי, וגם כאילו פשוט עומדת, מדברת, כאילו זה גם בזמן שגם אנחנו מדברים ואני מצלם, ודווקא כאן אני מצלם על פילם. אני מצלם על פילם, אני בא עם המצלמה בפורמט בינוני, זה סרט רחב, יש לי רק מספר פרמים, כן, זה סרט שלא, זה לא 36 קליקים, בוא נגיד ככה, וממש חשוב לי את החוויה שלי, גם איך שאני מגיע לתוך הערד, קצת קורא באינטרנט, קצת נרדם באוטובוס, וגם אני, כמעט רוב הפעמים אני מגיע באוטובוס, אני לא אוהב להגיע באוטו ואז להסתובב עם האוטו, אני אוהב לשתת בתוך העיר, ממש לשתת ימין השמאלה, ממש לראות בכל מיני מקומות, לפעמים אני גם ישן שמה, מזכיר איזשהו דירה, אבל בעצם השיטוט שלי, ואז אני מזהה את האנשים, ממש כאילו, אני רואה אותה, וממש מעניין אותי גם את ה... כאילו, גם את המעיל שלה, כאילו, כל ממש, כל השערות הזה, רואים שזה מעיל, אבל גם, כנראה עבר מאחות הגדולה או מאמא, אבל גם איך שהיא ככה יוצאת, והעמידה שלה, אז גם אני בא, אבל אני לא אומר לה, תעמדי ככה, תעשי ככה עם הידיים, ואני מצלם, וממש הם נשארים מין סוג של גם... מין כזה, מין סיפור שלא נגמר. כאילו החוויה, התשוקה הזאת, להגיע למעבדה, לפתח סרט צילום, ולשבת עם לופה, עם זכוכית מגדלת, ולעבור, ולהסתכל, ואז לסרוק את הדברים, לסרוק, ואז רק לקבל את הדימויים, וגם פה אני מוגבל, אני מצלם ממש כמה קליקים, ממש קליקים בודדים. נכון, לפעמים אני נותן כמה, אני מצלם בלי הסרט הצילום, הרבה פעמים אני הייתי עושה את זה, שאני נותן לי בינתיים יותר להרגיש בנוח, אז אני כאילו מצלם, אבל אין סרט. כי חבל, כי גם אני יודע שהבן אדם עדיין לא מרגיש בנוח, אולי זה מה שהיא רצתה, לא, אני לא מרגיש בנוח, כאילו, ומאוד חשוב לי את העניין של הידיים, אני, כל הזמן שאני נפגש מדברים עם אנשים, אני רוב הפעמים מבין, מסתכל על, על הידיים, הידיים של האישה, זה משהו מהמם, אין, כאילו, הכל מה שקורה עם הידיים, זה מאוד חשוב לי, בתקשורת עם הבן אדם שאני גם מצלם, וגם שאני משחח, שאני מדבר איתו. אתם צריכים עוד מעט לסיים, ויהיה נחמד אם תשאירו זמן לאיזה 2-3 שאלות. לא, לא, לא לסיים, לא, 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 להמשיך, להמשיך. לא, זה לא, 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 אז... טוב, אז תודה רבה. זה מה שסשה הכין, אז היה לנו תזמון טוב, למעשה. אז בעצם מה שעשינו, עשינו גם מסע היסטורי, ובעזרת סשה, ואני מאוד מודה לו שוב על ההצטרפות, גם נכנסנו לראש של הצלמים, והרבה מאוד שאלות ודילמות של צלם שנעמד מול מוסע הצילום שלו, הן שאלות שהן חוצות זמנים, והן בעצם מה שייחודי לסוג זה של אמנות. והתחלנו מטכנולוגיה, עברנו לשימוש מסחרי, וסיימנו באמנות, וראינו עד כמה צילום... מצליח להמריא מהמקום הצר מכאן ועכשיו ולגעת במטאפיזיה כלשהו, שהן אמיתות הזמניות. אז תודה רבה שהקשבתם ושוב תודה לסשה. אם אפשר, יש פה כמה שרוצים לשאול, אם זה בסדר. בוודאי. אז מרים, בבקשה, את ראשונה שביטה. קודם כל, תודה רבה רבה, זה היה פשוט מרתק, אני יכולה לשמוע עד מחרתיים, פשוט מרתק. שניכם הייתם פשוט מרתקים אותי אישית,